ברוכים הבאים לקיבוץ געתון. קיבוץ געתון ממוקם בגליל המערבי, בפינת טבע מיוחדת במינה. שיכר הכפר הוקם בשנת 2000 בשמו הקודם שיקויי געתון. היקב הוקם על ידי האגרונום גדעון הדר, אחד מוותיקי החקלאים בקיבוץ. שיכר הכפר שומר לאורך שנים על טעם הייחודי ואיכות מוצריו. כל המוצרים מופקים מפירות טבעיים ללא תמציות וצבעי מאכל. שמנו כבר הולך לפנינו ומגוון מוצרים מופצים ונמכרים ברחבי הארץ והעולם. הניסיון הנצבר הביא אותנו להתמקצעות במגוון רחב של שיכרים. שיכר הרימון, שיכר הפסיפלורה, שיכר השקד, התמר, הקיבי, הדובדבן, הדבש והליצ'י הם רק חלק ממוצרינו הטעימים. בקרו באתר שלנו והצטרפו לידידי שיכר הכפר. נשמח לראותכם בביקורים חוזרים. לחיים. קומו לחיים, יאללה חבר'ה. לחיים!